שלום. שלום, באתם? כן, אני מנסה להבין אם מישהו שומע אותי, רואה אותי, משהו. לא, רגע, את שומעת אותי? באתי עכשיו, זה אמור לעבוד, תוכלי לפתוח מצלמה ואת המיקרופון ולדבר. כן.
בסדר. בסדר. אביטל, את רואה אותי? כן. את רואה אותי. זאת אומרת שגם אם לי אין תמונה, הכל בסדר שם? אנחנו רואים ושומעים אותך. אתם רואים ושומעים אותי, בסדר. עכשיו 8:30. להתחיל עכשיו או לחכות 2 דקות? אפשר טוב, להתחיל אז אני עכשיו. אתחיל רגע. מה? טוב, שלום לכולם, שמי בתיה קראוס, אני לומדת במתן ב-17 או 18 שנים האחרונות. נכון להיום אני מלמדת רמית בתוכנית הלכה במתן השרון. חוץ מזה, אני עובדת סוציאלית ואני מאוד מאוד גאה בכם שאתם לומדות, ואני מצטערת שאני לא רואה אתכם. ואנחנו נלמד היום דף כ"ד. אנחנו מתחילים במשפט האחרון בכ"ד, כ"ג עמוד ב' במשנה. הקורא בתורה לא יפחת משלושה פסוקים ולא יקרא למתורגמן יותר מפסוק אחד. זאת אומרת שאי אפשר לקרוא בתורה פחות משלושה פסוקים, והמתורגמן, אתם יודעים שפעם לכל מי שלא הבין עברית, אז היה את הקריאה והיה את המתורגמן, כמו שמקובל היום בהרבה בתי כנסת תימנים, ואז למתורגמן קוראים פסוק. פסוק, זאת אומרת קוראים פסוק והמתורגמן קורא פסוק, ואנחנו נמשיך בדף הבא. ובנביא שלושה, היו שלושתם שלוש פרשיות, קוראים אחד אחד. בנביא שלושה, זאת אומרת שבנביא המתורגמן יכול לתרגם שלושה, ואם הם היו שלושה עניינים מחולקים, אז גם שם קוראים פסוק אחר פסוק. הגמרא תביא דוגמה, מדלגים בנביא ואין מדלגים בתורה, זאת אומרת שבתורה צריך לקרוא הכל מעניין אחד, ובנביא מותר לקרוא משתי עניינים. אתם זוכרות שלפעמים יש הפטרה שמתחילה במקום אחד ונגמרת במקום אחר. זאת דוגמה למדלגין, ועד כמה הוא מדלג, עד כדי שלא יפסוק המתורגמן. אז אנחנו לא רוצים שכשמדלגים יהיה הפסקה גדולה, אנחנו לא רוצים להטריח את הציבור, ולכן המתורגמן צריך להיות, זאת אומרת, צריך לדלג במקום יחסית קרוב, כדי שהמתורגמן עדיין לא יגמור לתרגם את התרגום. אנחנו מתחילות בגמרא. הני מילי שלושה פסוקים כנגד מי? למה קבעו שצריך לקרוא שלושה פסוקים? אז אמר רב אסי, כנגד תורה, נביאים וכתובים. ולא יקרא למתורגמן, וזה עניין אחד, עניין הבא, ולא יקרא למתורגמן יותר מפסוק אחד, ובנביא שלושה פסוקים, ואם היו שלושתם שלוש פרשיות, קורא אחד אחד, כגון, הנה הדוגמה, יש לנו פה שלושה פסוקים, כי אמר, רגע, נפתח לכם את הפסוק למטה, הוא לא רוצה להיפתח, סליחה. כי כה אמר השם, חינם נמכרתם, זה עניין אחד. כי כה אמר השם, אלוקים ומצרים ירד עמי בראשונה, זה עניין שלישי. ואתה, מה לי פה נאום השם, זה עניין שלישי. מדלגים בנביא ואין מדלגים בתורה. ורמינו, מה באמת לא מדלגים בתורה? והרי ביום כיפור הוא קורא אחרי מות ואך בעשור לחודש, והכה מדלג, ואח,
ואחר כך הוא מדלג, אמר אביי, לא קשיא, כאן בכדי שיפסוק המתורגמן, וכאן בכדי שלא יפסוק המתורגמן. זאת אומרת, איפה שהמתורגמן עדיין מספיק, מותר, ואיפה שהמתורגמן לא מספיק, לא מותר. והעלה קטני, מדלגים בנביא ואין מדלגים בתורה, ועד כמה הוא מדלג, עד כדי שלא יפסוק המתורגמן. מכלל, בתורה כלל וכלל לא, אנחנו יכולים להבין מזה שבכלל אסור לדלג בתורה. אבל על זה עונה אביי, אלא אמר אביי, לא קשיא, כאן בעניין אחד, כאן בשתי עניינים. זאת אומרת, כן מותר לדלג בתורה, אבל כשהכל מדובר בעניין אחד, כמו שביום כיפור מדובר בעניין אחד. בשתי עניינות, סליחה. והתניא, מדלגים בתורה בעניין אחד. הנה, יש לנו ברייתא שאומרת לנו את אותו דבר, ובנביא בשתי עניינים, בנביא גם מותר לדלג מעניין לעניין. כאן וכאן, בכדי שלא יפסוק המתורגמן. אנחנו לא רוצים שתהיה הפסקה. ותניא אידך, יש לנו ברייתא אחרת שאומרת, אין מדלגין מנביא לנביא. ובנביא של 12 של 13 מדלג, ובלבד שלא ידלג מסוף הספר לתחילתו. זאת אומרת שגם בנביא אנחנו לא רוצים שתהיה הפסקה גדולה, בגלל שהפסקה גדולה יוצרת חוסר כבוד לציבור. שנייה, אני מחזה. סליחה. אוקיי, זה הכל למשנה הזאת, משנה הבאה. משנה, המפטיר בנביא הוא פורס על שמה והוא עובר לפני התיבה והוא נושא את כפיו. ואם היה קטן, אביו או רבו עוברים על ידו. זה משפט מאוד משונה. זאת אומרת, מי שקיבל את ההפטרה מקבל גם את החזנות של שמה, טוב, תכף אני אסביר על השמה הזה, וגם עובר לפני התורה, הוא שליח הציבור ב-18, וגם הוא נושא את כפיו אם הוא כהן. כנראה שהיה איזשהו מקום שרק כהן אחד, או באיזשהו זמן, רק כהן אחד עלה, ואם זה שהפטיר את ההפטרה הוא כהן, אז הוא גם עלה לנשוא את כפיו, וזה מוזר. למה מי שמגיע לו כל כך הרבה כבוד? כאילו, למה גם וגם וגם וגם? והמשנה ממשיכה, קטן קורא בתורה ומתרגם, אבל אינו פורס על השמה ואינו עובר לפני התיבה, ובגלל זה צריך היה לומר קודם שאביו ורבו עוברים על ידו, זאת אומרת שמישהו אחר עושה את זה בשבילו אם הוא קרא בתורה. אבל אנחנו כן לומדים מפה שקטן יכול גם לקרוא בתורה וגם לתרגם, ואינו נושא את כפיו. פוחח, מי זה פוחח? פוחח זה אדם שלא לבוש או לא לבוש בצניעות. כל הוויכוחים, האם מותר לעלות לתורה עם מכנסיים קצרים, או מותר להיות חזן עם מכנסיים קצרים, מגיעים מהפוכח הזה. פוכח פורס את השמה ומתרגם, אבל אינו קורא בתורה, ואינו עובר לפני התיבה, ואינו נושא את כפיו, זאת אומרת, מותר לו להגיד את השמה. אני רק רוצה להגיד משהו על הקריאת שמה הזאת. קריאת שמע הזאת היא לא הקריאת שמע הרגילה שלנו. איך אני יודעת? בגלל שהוא כבר קיבל הפטרה. אנחנו מדברים על מישהו שכבר קיבל הפטרה, שמקבל את כל הברכות האלה. אז מה זה השמע הזה? זה מישהו שחוזר על קריאת שמע למי שאיחר לבית הכנסת. זאת פירוש אחד. פירוש אחר הוא שכבר ידעו שהוא יקבל את השמע, אז הוא יקבל את המפטיר, אז נתנו לו גם את השמה. ויש עוד כמה הסברים, אבל ההסבר הפשוט הוא
פורס על השמע, הוא זה שקורא את השמע בשביל שמי שאיחר ולא יודע לקרוא. אז אמנם הפוכח, הלבוש לא בצניעות, יכול לפרוס על השמע, אבל הוא לא קורא בתורה, והוא לא עובר לפני התיבה, והוא לא נושא את כפיו. ופה מתחיל דיון שירחיבו אותו בגמרא על סומה. סומה פורס את השמע ומתרגם, ורבי יהודה אומר, כל שלא ראה מאורות מימיו אינו פורס על השמע. אז יתחיל פה דיון לגבי עיוור, ואחר כך יתחיל דיון לגבי אדם שיש לו סוג מסוים של מום. ואנשים עם צרכים מיוחדים קוראים, או עיוורים במקום הזה, הם קוראים את המשנה הזאת, וקצת כואב להם, והם קצת מתעצבנים, אבל זה בגלל שהם לא המשיכו לקרוא את הגמרא אחר כך, והגמרא אחר כך מאוד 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 חשובה, ומראה לנו שבעצם יש כללים, ויש מעבר לכלל. ואז אנחנו נוכל אולי לשאול למה הכלל, אם יש מעבר לכלל. זאת שאלה טובה, אני אתייחס אליה בעמוד הבא. הגמרא אומרת, מהי תמה? רב פאפה אמר, משום כבוד. מהי תמה מה? אז יכול להיות ש... אנחנו, כנראה אנחנו מתייחסים להתחלה של המשנה, והמשנה אומרת, המפטיר בנביא הוא זה שמקבל את כל הכיבודים האחרים. אז הרב פאפה אומר, משום כבוד. ורבא בר שימי אמר, משום דעתי לאנצויי, אם מישהו אחד לא יקבל את הכל, אז יהיו לנו מלחמות. כנראה המלחמות שלהם והמלחמות שלנו לא נראו בדיוק אותו דבר, והכבוד שלהם והכבוד שלנו לא נראו בדיוק אותו דבר. שואלת הגמרא, מהי בעיניו? איגא בעיניו, דעביד בחינם תנן. ואם היה קטן, דעביד בחינם, מה זאת אומרת? זאת אומרת ש אדם ש... קיבל משכורת בשביל כל מה, כל הדברים האלה, כדי שלא יריבו על מי מקבל משכורת ומי לא מקבל משכורת, נתנו לכולם דבר אחד, ואז יש כבוד וגם אין מלחמות. אבל אם הבן אדם קיבל את זה בהתנדבות, זאת אומרת, הוא עלה לתורה כמו שנהוג אצלנו, ללא אפשרות לקבל שכר, אז אין לנו בעיה של מלחמות. לדעתם, יש לנו רק עניין של כבוד. אני לא חושבת שזה עובד אצלנו ככה בדיוק, ולכן נראה לי שבגלל שכבוד הבריות השתנה, וכבוד הבריות הוא ש... יחלקו את זה להרבה אנשים, את כל הכיבודים. אז היום אנחנו מחלקים את כל הכיבודים להרבה אנשים. נן, והיה קטן, אביו או רבו עוברים על ידו. אי אמרת משום מיצוי, אם אתה אומר שזה בגלל שהם יריבו, קטן בר מיצוי הוא, זאת אומרת, מי יריב עם ילד קטן? אלא, מהי כבוד? קטן בר כבוד הוא, אלא איכא כבוד אביו וכבוד רבו. אנחנו לא מדברים שלקטן יש כבוד, אנחנו לא מדברים שיריבו עם הקטן, אנחנו אומרים שעצם זה שנתנו את זה לקטן, הוא הכבוד של אביו ורבו, ולכן הוא בעצם שליח שלהם, וכבודם מונח על קרן זווית. עברתי דף למי שמשתמשת בגמרא, ובנביא, היו שלושתם, שלוש פרשיות, קוראים אחד אחד, ומדלגים בנביא. לא? איך? שנייה.
למה זה לא עובר? הנה. שנייה. אני לא יודעת מה קרה פה. אני לא מצליחה להעביר ואני לא מאוד טכנולוגית, אלא אם כן אני הולכת לפה, סליחה, לפה, ועושה מגילה כ' ד' עמוד ב', סליחה, עמוד בית, מנסה להיכנס. אוקיי. החנמי אי כניצוי, אביו וניצוי רבו, כמו שאמרנו קודם, שדואגים לכבוד האב ולמריבות אולי שיכולים להיות לאבא. פורח, פורס על אשמה וכולי. באי מיני עולה, ברב מאביי, הוא שואל אותו, קטן פוכח, מהו שיקרא בתורה? האם קטן, שכבר רגע אמרנו שאין לו כבוד, האם הוא, למרות שהוא לא לבוש בסדר, בצניעות, הוא יכול לקרוא בתורה? אמר לי, ותאבי לך עירום, נראה לך שהוא יכול עירום? למרות שאין לו כבוד, הוא לא יכול עירום, אז הוא לא יכול להתפלל בצורה לא צנועה. עירום הייתה מלא, משום כבוד הציבור, החינמי, משום כבוד הציבור. אז כבר דיברתי על כבוד הציבור במשנה הקודמת, ופה זה ממש כתוב, שזה בגלל כבוד הציבור. סומה פורס על השמה, ו... רגע, סומה פורש על שמה וכולי, וטניה, אמרו לו לרבי יהודה, הרבה צפו לדרוש במרכבה ולא ראו אותה מימיהם. זאת אומרת, צריך ללמוד מעשה מרכבה של יחזקאל, ואף אחד לא ראה אותה, אז איך אני יכול ללמוד ולדבר במעשה מרכבה, למרות שלא ראיתי את זה מימיי, אני בן 40 פלוס, מותר לי. אז מה אם לא ראיתי מעשה מרכבה, אז מה אם סומה לא ראה מאורות. ורבי יהודה, הטעם באבנתה דליבה, טליה מילתה, והקיים מכוון וידע. וזאת אומרת שהוא אומר שבמעשה מרכבה יש עניין של הבנת הלב, וזה תלוי בלימוד שלנו. ואם הוא יכוון טוב טוב, למרות שלא ראיתי מעשה מרכבה, הוא ידע איך ללמוד מרכבה, ואין בעיה עם זה. אבל פה, החמישום הנאה הוא. ברכות קריאת שמע וברכות המאורות, הם משום הנאה ולית להנאה לסומה, לעיוור. זאת אמירה מעניינת. האם אתם כולנו יודעים שמותר להדליק נר בשבת ליולדת עיוורת בגלל שנהנית ממנה המיילדת? אז השאלה היא, למה פה אין את אותו דבר, או אולי האם יש את אותו דבר? ורבנן אומרים, ולרבנן אית להנאה. רבנן שפסקו שמותר לו לעלות לסומה, יש לו הנאה. ולמה יש לו הנאה? כי רבי יוסי, שחולק על רבי יהודה ועל רבנן, ואומר ככה, דתניא, אמר רבי יוסי, כל ימי הייתי מצטער על מקרא זה, והיית ממשש בצהריים. כאשר ימשש האור באפלה,
ופה זה הפסוק, והיית ממשש בצהריים, כאשר ימימש העיוור באפלה, לא האור, סליחה, העיוור, ולא תצליח את דרכך, והיית אך עשוק וגזול כל הימים, ואין מושיע. והוא אומר שהוא לא מבין מה הבעיה, כי למה שהעיוור יהיה כמו עשוק וגזול, הרי הוא לא רואה, הוא לא נהנה ממילא, אז מה זה משנה? הוא רגיל. וכי מה אכפת לו לעיוור בין אפלה לאורה? הוא לא יודע את ההבדל. עד שבא מעשה לידיי. פעם אחת, אומר רבי יוסי, הייתי מהלך באישון לילה, ואפלה היה מאוד מאוד חשוך. וראיתי סומה שהיה מהלך בדרך ואבוקה בידו. אמרתי לו, בני, אבוקה זו, למה לך? בשביל מה אתה צריך את האור הזה? הרי אתה הולך בחושך כל הזמן. אמר לי, כל זמן שאבוקה בידי, בני אדם רואים אותי ומצילים אותי מן הפחתין זה בורות, ומן הקוצין ומן הברקנים. זאת אומרת שגם הסומה נהנה מהאור, אפילו אם הוא לא רואה אותו. אז אני אשאל, לאם כבר יש לנו את המעשה הזה של רבי יוסי, למה בכל זאת מביאים את רבי יהודה? אז אנחנו נגיד איזה מין שאלה זאת, הרי אנחנו תמיד מביאים את המחלוקות. אז אני רוצה להגיד שהתהייה של רבי יוסי היא תהייה שמי שלא עיוור לא מבין. ולפעמים אנחנו לא כל כך מבינים את הסיטואציה של אנשים עם לקויות, ואנחנו חושבים עליהם כל מיני דברים. אז היה חשוב פה להבין, למרות שאתה לא יכול להבין איך הוא נהנה מהאור, ואנחנו לא תמיד מבינים בשביל מה היולדת העיוורת צריכה של המיילדת, צריכה אור, אנחנו צריכים להיכנס לתוך העולם שלהם ולהבין את המציאות מתוך העיניים שלהם. משנה הבאה. כהן שיש בידיו מומים לא יישא כפיו. רבי אומר, אף מי שהיו ידיו צבועות. סתים זה צבע כחול, לא יישא את כפיו מפני שהעם מסתכלים בו. אוקיי, עוד משנה שמאוד מאוד מאוד קשה לי. אנחנו יודעים שכהנים בעלי מומים לא עובדים בבית המקדש, אבל פה לא מדובר בבית המקדש, פה מדובר בלשאת כפיים. למה שהם לא יישאו כפיים? לא בגללם, אלא בגלל שהקהילה תסתכל עליהם. מה זה אומר שהקהילה תסתכל עליהם? שאנשים לא יהיו מרוכזים בתפילה, אלא יהיו מרוכזים ידיים או בכהן? האם זה אומר שלא מכבד את הקהילה, זה שכהן בעל מום יישא את ידיו? מה בעצם היחסים פה בין הקהילה לאדם בעל מום? לכן אף פעם אנחנו לא מסתפקים במשנה, ואנחנו עוברים מיד לראות את הגמרא. גמרא, תנא, מומים שאמרו בפניו ידיו ורגליו. אמר רבי יהושע בן לוי, ידיו בו הקוניות לא יישא את כפיו. לפני שאני ממשיכה ואומר שיש משנה ויש גם
ברייטה כזאת. אני אגיד שזאת אומרת שמומים שלא רואים אותם לא מפריעים לאף אחד. זאת אומרת שמי שנמצא פה במרכז העניין הוא הקהילה. איך הקהילה מקבלת? אם הקהילה יכולה לראות מומים הם בעייתיים, ואם הקהילה לא יכולה להיות מומים אז הם פחות בעייתיים. ירדה בו הקוניות זה שיש לו כתמים לבנים על הידיים שלו, לא יישא את כפיו, ויש לנו גם ברייתא כזאת שאומרת, אני נמי אחי, ידיו בו הקוניות, לא יישא את כפיו, קומות, שוט, לא יישא את כפיו. זאת אומרת שאם יש לי איזשהו בעיה שאני רואה, הכהן הבעל מום לא יישא כפיים. אמר רבי אסי, ואם יש לנו כבר הוראה כזאת, אז וואלה בוא נרחיב אותה. אז לדעת רבי אסי, חיפני מחיפה, וביישני מבית שאן, תסתכלו ברש"י, לא, שככה מסביר מה זה חיפני וביישני, לא יישא את כפיו, למה מישהו מחיפה ומישהו מבית שאן לא יכולים לשאת את כפיו? בגלל שהם, יש להם בעיה בדיקציה, יש להם מבטא שלא מצליח לקרוא כמו שצריך, ולכן אנחנו לא נותנים להם לקרוא, כי זה לא, כי הם לא קוראים טוב, אוקיי? בימינו היינו אומרים דיסלקטים, נגיד, כמוני, אתם בטח שמתם לב שגם אני עושה טעויות, אני עושה טעויות כי אני דיסלקטית, זה לא אומר שבסוף אני לא יודעת ללמוד גמרא, אבל אולי לא הייתי יכולה לשאת את כפיי. תניא נמי הכי, אין מורידים לפני התיבה לא אנשי בית שאן ולא אנשי בית חיפה ולא אנשי טבעונים, גם מטבעון הם לא ידעו לקרוא, מפני שקוראים לאלף עין, קוראים לאלפין עינין ולעינין אלפין, ואז יוצא לנו בלגן ואנחנו לא בדיוק יודעים מה הם אומרים. זאת אומרת שהיום שאנחנו אומרים עין ואלף אותו דבר, האם אנחנו בכלל יכולים לעלות לתורה? או שרק התימנים שעדיין יודעים להבדיל יכולים לעלות לתורה? ברור שלא. ברור שאנחנו עולים לתורה. אמר לי רבי חייא לרבי שמעון בר רבי. רבי חייא אומר לבן של רבי, שקוראים לו שמעון, אם מלא אתה לוי, פסול אתה מהדוכן. אם היית לוי, אתה לא תוכל לשיר, משום דאבי קולך, יש לך קול עבה ולא נעים. אתה אמר לאבויי, הוא הלך, שמעון הלך לאבא שלו, לרבי, ואמר לו את זה, הוא גם נעלב מן הסתם. אמר לי, זיל אימלה, לך תגיד לו שכשאתה מגיע אצל וחיכיתי להשם, לא נמצאת מחרף ומגדף, תראו, וחיכיתי להשם, יש לנו אותו פה בישעיהו ח', ועוד פעם זה לא נפתח לי, סליחה. ובמקום להגיד חטא אתה אומר, הנה, וחיכיתי להשם המסתיר פניו מבית יעקב וקיוויתי לו, ושיניתי את המילים ויצא לי קללה. איך יוצא לי פה קללה? ועיניתי להשם המסתיר פניו מבית יעקב וקיוויתי לו. זאת אומרת שבמקום לברך יצאתי מקלל. לא נמצא מחרף ומגדף, אמר רב הונא. אוקיי? זאת אומרת שמה שהוא עשה לו פה, זה שהוא מראה לו שלכולנו יש בעיות קריאה. ולכולנו יש בעיות הגייה, ואי אפשר להגיד שמישהו לא יכול לעלות ולשיר או לקרוא בגלל שהוא לא מדייק. אז טוב, אז כבר אנחנו ממעטים את ההרחבה שניסו לעשות פה
על האנשים מחיפה. עכשיו אנחנו עוברים לעניין אחר. אמר רב הונא, זבלגן לא יישא את כפיו. מישהו שבוכה שיורדים לו דמעות, לא יישא את כפיו. וההוא, דהבי בשביבותא דרב הונא, היה אדם שחי קרוב, שגר קרוב לרב הונא, והווה פרס ידיו, הוא היה פורס את ידיו, למרות שהוא היה בכיין, ירדו לו דמעות. אז, וזה אולי מום שרואים אותו, ולכן אולי הוא לא יוכל לעלות לתורה. אומרת לנו הגמרא, ההוא דש בעירו הווה. היו רגילים אליו בעיר, ולכן לא היו בוהים בו, לא היו מסתכלים עליו, ולכן הוא יכל לעלות ולפרוס את ידיו. שזה משהו מדהים. בהתחלה אנחנו אומרים שלא נעים לנו לראות מומים, ועכשיו אנחנו אומרים, אבל אם אנחנו התרגלנו וזה בסדר איתנו, אז אנחנו יכולים לעלות מומים. זאת אומרת, אנשים שיש להם מומים יכולים לפרוס ידיהם. שזה משהו מדהים ממש. זה אומר שמי שקובע מהו נכות ומהי מוגבלות ומה מפריע ומה לא מפריע, זה לא הבן אדם שיש לו לקות או מוגבלות, זה האנשים סביבו ואיך הם תופסים אותו. זאת אומרת שאנחנו אלה שקובעים מהי נכות. אז אם אנחנו לא יכולים להפסיק להסתכל, אנחנו בבעיה, ומסכן הוא לא יוכל לפרוס את ידיו. אבל אם אנחנו מקבלים את הנכויות כדבר שהוא חלק מהטבע, ואנחנו מקבלים את זה יפה, ומנרמלים את המצב, אז גם כהן שהוא שיש לו ידיים עם כתמים לבנים או שידיים עקומות, יוכל לעלות לתורה. ותניא נמי הכי, יש לנו ברייתא שאומרת לנו את זה. סומא באחד מעיניו לא יישא את כפיו, ואם היה דש בעירו מותר. ורבי יהודה אומר, מי שהיו ידיו צבועות, לא יישא את כפיו. או הנה עוד משהו, לא נעים לנו לראות מישהו שלא שטף את הידיים שלו, כי הוא עבד בצבע או אני לא יודעת מה. אבל, תנה, אם רוב אנשי העיר מלאכתן בכך מותר, כי אם רוב אנשי העיר מתעסקים בצבע, והם צריכים כאילו, וכולם מלוכלכים, אז אף אחד כבר לא שם לב. אז אנחנו בתור חברה צריכים להבין שכשאנחנו מסמנים מישהו או כנכה או כמלוכלך או כבכיין, אנחנו בעצם לא מאפשרים לו להיות חלק. ומי שיקבע בסופו של דבר מי חלק ומי לא חלק, זו הקהילה ברמה שהיא מקבלת או לא מקבלת. המשנה הבאה, האומר איני עובר לפני הטבע בצבועין, אף בלבנים לא יעבור. בסנדל איני עובר, אך יחף לא יעבור. זה מעניין. כנראה היו פה דברים של מינות. זאת אומרת, אם מישהו אומר שאני לא הולך בבגדים לבנים כי היה לו איזה פרינציפ, אז הפרינציפ הזה הוא לא פרינציפ שבתוך ההלכה שלנו, ולכן אנחנו לא ניתן לו גם לעבור בצבועים, אם הוא חושב שאפשר רק לבן, ואותו דבר לגבי נעליים. העושה תפילתו, תפילתו זה תפילין עגולה,
סכנה ואין בה מצווה. זאת אומרת, אסור לעשות תפילין עגולות. נתנה על מצחו או על פס ידו, הרי זו דרך מינות, הוא שם על המצח במקום לשים על הקו של השיער, והוא שם את התפילין על פס ידו, שכנראה זה למטה ולא למעלה, זה מינות, לא ככה אנחנו עושים, זה לא הדרך ההלכתית שלנו. ואנחנו מאוד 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 מקפידים שהכל יהיה על פי ההלכה והדרך בה אנחנו עושים דברים, ולכן זו דרך מינות, ככה היו מינים עושים בשביל לעצבן, ואנחנו אסור לנו לעשות ככה. ציפן זהב ונתנה על בית אונקלי שלו, הרי זה דרך חיצונים. ציפן זהב, התפילין שלנו הן שחורות ואנחנו לא עושים ואנחנו לא עושים כך, ובית האונקולי שלו זה שוב במקום אחר, לא נכון, אני לא זוכרת כרגע איזה מקום זה. אבל בכל מקרה אנחנו לא עושים כמו שעושים אנשים שנחשבים חיצוניים אלינו. מי היו חיצוניים אלינו? הקראים היו חיצוניים אלינו, כל מיני כתות שכנראה היו אז. אומרת הגמרא, מהי טיימה? חשינן שמא מינות נזרקה בו. אנחנו חושבים כאילו הוא יצא לאחת מהכיתות מהכיתות האחרות. העושה תפילתו, התפילין שלו, עגולה, סכנה ואין בה מצווה, למה תנינה להא דתנן רבנן. היית צריך להגיד, תפילין מרובעות הלכה למשה מסיני. ואמר רבא, בתופרן ובאלכסונן. לא כל, כאילו מספיק היה להגיד, שחייבים לעשות תפילין מרובעות. אז הם אומרים, ושזה ככה זה צריך להיות, הלכה למוסיניהם, ואמר רבא בתופרן ובאלכסונן, זאת אומרת, תפילין שהם לגמרי עגולות לא, אבל תפילין שתפורים בצורה קצת יותר עגולה, ולא ממש כמו הריבוע שלנו, זה בסדר. אמר רב פאפה, מתניתני תעבידה כי עם זה עם גוזה. המשנה שלנו מדברת על אגוז עגול, על תפילים שהם אגוז עגול. לא הספקתי, הייתי מאוד עסוקה היום, אבל התכוונתי להביא לכם תמונה, אם תחפשו בגוגל, יכול להיות שתצליחו למצוא, פעם ראיתי תמונה של תפילין עגולות מפעם, שכנראה היו זמנים שלא כל התפילין היו מרובעות. זהו, את המשנה הבאה כבר תלמדו מחר, שיהיה לכם חודש טוב ושמח וערב טוב, ותודה רבה בתיה, רבה שהצטרפתם. בתיה, כן. בתיה, כן. אני רוצה להגיד לך תודה רבה, מיכל, אני רוצה להגיד תודה רבה היי על מיכל. השיעור המרתק, ובעזרת השם, כמו שאמרת, שיהיה בשורות טובות וחודש טוב, אנחנו כל ערב מקדישים את הלימוד הזה להצלחת עם ישראל, להצלחת חיילי עם ישראל, רפואת פצועים, ומתפללות כולנו להשבת החטופים. אז תודה, וכל הכבוד, אמן. אפילו, רואה, את מסוגלת, כאילו, גם הקשיים הטכניים קטנים עלייך, קצת, סתם חשבת שהם קשים. לילה טוב. טוב, לילה טוב, להתראות.